שיעור יומי בהזמנה, אז אחד המאזינים הקבועים והעוקבים הקבועים אומר, אלה, תעשה בבקשה שיעור יומי על שחיקה. אז כן, שחיקה זה אחת המחלות המודרניות הנפוצות ביותר, ואני יכול להגיד לכם עכשיו יותר מתמיד, הדורות לאט לאט ככל שהם מתקדמו הפכו להיות יותר ויותר חסרי סבלנות, ואפשר לראות את זה בכל מקום, החל מקצב תחלופת העבודות, ועד כדי המהירות שבה אנחנו גוללים בכל מה שקשור לסושיאל מדיה, לרשתות החברתיות שלנו. אז מה עושים כשיש שחיקה? אז קודם כל, טיפ ראשון שלי אליכם זה לשנות את השגרה. השגרה, מה שנקרא, זה מה שעושה לכם רע, ולמעשה, נגיד שיש לכם שגרת יום, שאתם קמים בבוקר, לוקחים את הילדים לבית ספר, הולכים לעבודה, עושים את השעות שלכם וחוזרים, הטיפ הראשון שלי אליכם זה פשוט לשנות משהו בשגרת היום. תקומו שעה קודם ותקראו ספר, תצאו להליכה, תעשו משהו אחר. תיקחו את הילדים, תלכו לחדר הכושר, במקום ללכת בערב, תלכו אליו בבוקר. פשוט לשנות משהו בשגרת היום. קחו את כל היום שלכם ופשוט תבלבלו את הסדר. לא תאמינו, אבל אפילו לעשות את אותן פעולות בסדר שונה כבר שובר את השגרה. הדבר הבא שאתם יכולים לעשות זה קודם כל לשאול את עצמכם מה המטרה שלכם. יכול להיות שבשלב כלשהו עברתם לעבוד על אוטומט ושכחתם מה המטרה. נגיד שאתם קמים ואתם עובדים ממש קשה ואפילו מרוויחים כסף, אבל למעשה אין לכם את אותה חדוות יצירה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשאול את עצמכם מחדש, למה לכל הרוחות אני עושה את מה שאני עושה, ואם אין לכם מטרה, תציבו מטרה. יכול להיות שהמטרה שלכם היא בכלל לחסוך מספיק כסף כדי לצאת לאיזה טיול שאתם מאוד מאוד רוצים. יכול להיות שהמטרה שלכם היא לראות איך אתם מצליחים להגיע למצב שאתם עושים מספיק כסף כדי לגייס עובד נוסף או עוברים משרד. כל הרעיון הוא להציב מטרה ולעבוד למען אותה מטרה, ואז במקום שחיקה אתם תראו התקדמות של משימות קטנות והישגים קטנים. כל יום וכל משימה היא התקדמות לעבר אותו יעד, וכבר לא תהיה לכם שחיקה. דבר נוסף, כשיש שחיקה, זה אומר שאתם עושים את אותן פעולות וכנראה לא זוכים לתגמול הולם בגין אותן פעולות. למעשה בואו נדמה את זה לחדר הכושר, כמו שאני מאוד אוהב לעשות. שנה שלמה עשיתי את אותם תרגילים ופשוט הרגשתי שנהיה לי פחות ופחות חשק לבוא לחדר הכושר כי לא ראיתי שום התקדמות. ברגע ששיניתי את תוכנית האימונים, מיד ראיתי התקדמות שבוע אחרי שבוע. זאת אומרת שגם בעסק שלכם, אם אתם עובדים הרבה זמן, הרבה זמן זה יכול להיות חודשים או שנים, ואתם עובדים הרבה זמן ולא רואים שום שינוי, תשנו משהו. יכול להיות שאתם צריכים לשנות משהו בדרך השיווק שלכם, יכול להיות בספק שעושה לכם שיווק, יכול להיות שאתם צריכים לשנות משהו ולהוסיף למנעד מוצרים שלכם עוד איזשהו מוצר או שירות, אולי הגיע הזמן לצרף עובד. מה שבטוח שאם תישארו אותו דבר, אחד הגורמים של שחיקה זה פשוט לרדת בתפוקות. אם זה בתחום הכושר זה ללכת ולהיפצע, זו שחיקה באימונים. ואם זה בעסק, זה פשוט פחות ופחות מוטיבציה. תמצאו את עצמכם קצת גולשים למקומות שאתם לא אמורים במהלך היום. בדיוק אתמול אחד העוקבים שלח לי, תראה, הנה אפליקציה שגורמת לך לחבות את הפייסבוק בשעות מסוימות, וגם אם תלך אליו הוא לא יראה לך כלום, הוא יגיד שפייסבוק נעול. אמרתי לו, לא צריך אפליקציה כזאת, פשוט צריך לאהוב את מה שאתה עושה, ואז לא תצטרך, כי אחרת מקסימום פייסבוק יהיה נעול, אתה תמצא משהו אחר לעשות. שחיקה זו מחלה מודרנית, נתתי לכם פה כמה כלים איך להתמודד איתה. תייגו חבר שלדעתכם נמצא בשחיקה, הוא כבר יבין לבד למה הוא תויג, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.